לחיות טוב, חזרנו ואנחנו בתחום השיניים, אנחנו אומרים שלום לדוקטור חיים ריידר, רופא שיניים, והוא כאן כדי לספר לנו על כל מה שנוגע להשתלות שיניים. אז מה זה בכלל שתל של שיניים? זהו שתל, שתל בנוי בדרך כלל מטיטניום. אולי כדאי להגיד שזה לא הגודל של השתל. פתאום זה הבהיל אותי נורא, אמרתי. זו הדמיה. כן. שתל הוא תחליף של שורש השן. הליך השיקום הוא אחרי שמבצעים את השתל, אחרי תקופה של משיקום מיידי עד 6 חודשים בדרך כלל, משקמים על השתל את מבנה השתל. שהוא מגיע בעזרת מברג, אנחנו מבריקים אותו לשתל. על מבנה השתל שמים את הכתר. וכל זה נותן לנו פתרון לשן חדשה. כל הדבר הזה, מאיזה חומרים הוא בנוי? בדרך כלל הם בנויים מטיטניום, וכל חברה יש לה ציפוי משלה, יש כל מיני סוגי הברגה, יש דוגמה הברגה עמוקה שזה SPI, יש הברגה יותר צמודה שזה DFI, הכל תלוי בסוג העצם של המטופל. בוא נדבר בכלל, למה צריך שתלים? לפני המון שנים לא היה שתלים. נכון. ולאנשים שעקרו שיניים, או שהם הסתובבו בלי שיניים, כמו שאנחנו רואים עד היום בהודו, או ששמו להם תותבות, קשרים, כתרים זמניים, השחיזו שיניים בריאות. היום יש לנו פתרון מאוד טוב, שהוא השתלות שיניים. זה אומר שכל שן שנושרת לי אני צריכה שתל, אתה יודע, בגיל המבוגר לפעמים נושרת לסת שלמה, זה אומר שאני צריכה 16 שתלים פה ו16 פה? לא, היום יש פתרונות של שיקום של פחות מ-16 שתלים. היום זה מתחיל ב-All on 4, זאת שיטה חדשה יחסית, שעושים 4 שתלים ושיקום מלא עליה, ועד לכל שן עם שתל בנפרד. זה סיפור יקר? יקר יחסית למי? יחסית לתותבות, יחסית לפתרונות שהיו קיימים קודם. יחסית לתותבות שהיו קיימים קודם זה די יקר, אבל זה מאוד טוב. היום המחירים גם הרבה יותר זולים ממה שהיו פעם, הרופאים הרבה יותר מקצועיים, זה הרבה יותר נפוץ, פחות סיבוכים, וזה מאוד מומלץ. זה גם קצת יותר אסתטי, זאת אומרת, תותבות, אנחנו יודעים, צריכים להוריד, לשים, ותופצים אותך בבוקר בלי. אני מכיר כל מיני אנשים שדרך אגב... שתו מים שהיו בהם תותבות. לא, טוב, עזבי. משהו קרוב, קרה לי מקרה נורא מאוד לא נעים עם מישהי שיש לה תותבות. בקיצור, זה יכול להיות גם לא נעים. זה יכול להיות גם לא נעים. אז אתה אומר, בעצם הפתרון הזה הוא פתרון קבוע. הוא פתרון קבוע, ויש גם פתרון שהוא לא קבוע. יש אנשים שאין להם כסף, דוגמה. אז אנחנו עושים 2 שתלים ושיקום על גבי עם תותבת. אנחנו מקבים את התותבת על גבי שתלים, שזו תותבת נשלפת. ואז התותבת שבעצם כאילו יש לה... טיקטקים. טיקטקים? כן. אז היא לא יכולה לזוז. כן, אז היא לא זזה. היא לא נשארת בתפוח. יפה, היא מאוד נוחה, ואפשר להוציא אותה, לשטוף, לנקות, להחזיר. כן, זה פתרון מאוד זול יחסית וטוב. כל אחד יכול לעשות שתל? יש אנשים שלא יכולים ליהנות מהשתלת שיניים? רוב המטופלים כן יכולים לעשות השתלות שיניים. כמובן שיש חולי סכרת לא מאוזנת לדוגמה, ועוד כל מיני סוגי מחלות שאין אפשרות לבצע שתלים. כי הגוף דוחה את השתלים, הוא דוחה גם את העצם אם אנחנו משתילים והגוף זקוק לה, ואין אפשרות לעשות שתלים. רוב המטופלים כן יכולים לעשות שתלים. למה אומרים שאנשים מעשנים, רופאים לא אוהבים לטפל בהם, לא אוהבים לעשות להם שתלים בשיניים? יפה. יש להם רע מהפה בדרך כלל שותפים. לא? זה לא סיבה? גם, אבל יש עוד סיבה. יש המון מחקרים שמראים שעישון פוגע בהצלחת הטיפול כשעושים השתלות דנטליות. והרבה רופאים מעדיפים שלא לקחת סיכון ולא מבצעים. למרות שאפשר להסביר למטופל שיש תקופה ארוכה של 3 חודשים לדוגמה שלא לעשן אחרי השתלה, והשתלים כן מצליחים, אז לא כל מעשן לא יכול לעשות שתלים. אם כבר הפסקת לעשן 3 חודשים, יאללה, צריך לגרור על זה לנצח. כן. לא? מדובר בהרדמה מלאה או מקומית? יש, בדרך כלל זה הרדמה מקומית. היום יש שיטות ומרפאות שעושות השתלות שיניים בהרדמה מלאה, למרות שאני לא ממליץ ואני חושב שהרדמה מקומית זה מספיק מאוד. זה כואב? לרופא זה בטוח לא כואב. ולנו למטופלים? למטופלים זה גם לא כואב, כי אנחנו מלחישים את האזור. כן, תקופת ההחלמה, אבל היא ארוכה, היא כואבת? לא, יכול להיות כאבים 2-3 עם קצת נפיחות, לוקחים כדור נגד כאבים, זה נעזרים בטיפול אנטיביוטי, שטיפות פה,
אין שום בעיה בדרך כלל. ואחר כך אתה יכול לאכול תפוח, כמו פעם. אפילו סטייק. אפילו סטייק? אפילו סטייק. אני מקווה שהסטייקים שלי יותר רכים מתפוחים, אתה יודע, אבל זה אני. תודה רבה, דוקטור ריידר.